הכי מושלם את ואני, והיום כבר לא רואים אחד את השני. לא חבל על שנינו, את זה לא הבנתי. תני לי הזדמנות, אני עייפתי. מה אני עשיתי? מה כבר העולם מחדיר בי פחד, ואני כבר לא אני, כי את כבר לא איתי. הייתי כה רגוע, עכשיו בלב פצוע, הראש רק פח שקוע, עושה אותך מולי. תדעי שאת הולכת, הים סוער אין שקט, ורק דמעות זולגות שוטפות את כל כולי. מה איתך ילדה? אולי ספרי לי. שתיקתך שברה הכל בתוכי, ועל מה העולם אכזר עושה לי? את הדבר הכי יקר לקח לי. מה אני עשיתי? מה כבר העולם מחדיר בי פחד, ואני כבר לא אני, כי את כבר לא איתי. הייתי כה רגוע, עכשיו בלב פצוע, הראש רק פח שקוע, עושה אותך מולי. תדעי שאת הולכת, הים סוער אין שקט, ורק דמעות זולגות שוטפות את כל כולי. הייתי כה רגוע, עכשיו בלב פצוע, הראש רק פח שקוע, עושה אותך מולי. תדעי שאת הולכת, הים סוער אין שקט, ורק דמעות זולגות שוטפות את כל כולי. איזו מתפרצת נהדרת של מכבי תל אביב, ויוסי שפרון מחזיר על ההחלטה הגדולה בשבוע. לא מצליח, אבי נימני! אבי נימני! אבי נימני! אבי נימני! שלוש!